הגעתי לקובי ברביבאי על מנת לבנות את הבית החדש שלי באבן יהודה. חיפשנו אדמה, התקשרתי לקובי, ומהרגע הראשון הרגשתי שיש בינינו חיבור והחלטנו לצאת לדרך. לאורך כל הדרך הרגשתי איתו ביטחון ואמינות. הוא ליווה אותי בכל שעה ביום, הלך עם כל השיגעונות שלי. קובי ליווה אותי בצורה הכי טובה שיש, לאורך כל הדרך. בעלי מקצוע שהגיעו לכאן היו ברמה הכי גבוהה שיש, מקצועיים, רציניים, עמדו בזמנים. הלכתי עם הלב שלי ואני לא מצטערת על זה, החלטה נבונה. ממליצה בחום על קבוצת ברביבאי.